כששואלים אותנו מהו מקור הגאווה העיקרי של מגן דוד אדום, התשובה היא ברורה וחד משמעית. ההון האנושי. אתם. כל אחת ושאיפותיה האישיות, כל אחד וחלומותיו, וכולכם ביחד יוצרים קבוצה מיוחדת ומובחרת, חוד החנית של רפואת החירום במדינת ישראל ובמגן דוד אדום. אתם מקור גאוותנו. בזכות הראשונים שפרצו את הדרך לדורות הבאים, ואלה שהגיעו עשרות פעמים ישר ללב הפיגועים. בזכות צוותי המשמרות העושים לילות כימים על המשמר, והכוננים המגיעים ראשונים לזירה בפרק זמן קצר. בזכות אלו שיוצאים מהמרחב המוגן לזירות נפילות ומסכנים את עצמם, ואלה שבכל רחבי העולם רוצים גבולות. בזכות אלו שמכשירים מאות פרמדיקים בשנה, ואלה שמבטיחים את הספקת הדם לכל המדינה. בזכותם של אלו שלא מוותרים על משמרת שבועית, ואלו שעבורם מגן דוד אדום היא מסורת משפחתית. בזכותם של בוגרי הקורסים במגן דוד אדום, בצבא, באוניברסיטאות, ואלו המשרתים ביחידות המיוחדות. בזכותכם, ביום מיוחד זה, יום הפרמדיק הלאומי, אני מבקש להעביר אליכם את ברכת מגן דוד אדום, את ברכתי האישית, תודתי והוקרתי העמוקה. אתם אלו שמצילים חיים, אתם אלו שמגיעים ראשונים. תודה לכם, אתם אלופים.